הגענו למלון, ואז ידידה. חלום. מזג האוויר די סוער. עכשיו חוף מדהים. האופק פה זה העיר הפורטוגזית, קוראים לזה, הרוב הפורטוגזי. מעבר לזה, זה בית העלמין, שאנחנו הולכים אליו. היה מקום מאוד יפה, קיבלו אותנו מאוד נחמד פה. חדר מאוד נחמד גם כן. חדר נחמד, מקלחת שירותים. מקלחת. תיארה. כן. חדר. מהחלון. רואים את הים. החלון. יש טלוויזיה, מיטה. הכל טוב.